אבל זה על הפרק עדיין. שאני פונה לממשלת ישראל כדי לשמור על הסכם השלום עם ירדן, לרדת מההצעה ההזויה הזו, וגם להתייחס לביקורו של פייגלין היום בבוקר הזה במסגד אל-אקצא, שהוא נכנס אפילו עקובת הסחרה, יעני כיפת אל-אקצא, כך נקראת בעברית. והוא שם שעבר ליד השומרים שם, המבטיחים שם, אומר להם: אתם טרוריסטים, תעברו לסעודיה, אל תשארו כאן. חבר כנסת בישראל, אני לא שומע. הוא לא נכנס, יש לו מגבלה. לא, הוא נכנס בטוח, מכובדי, אני באתי מאל-אקצא עכשיו באתי. הוא נכנס חופשי לחלוטין, בן חורין. נכנס ועוד איך, אני ישבתי עם ההנהלה שם. השומרים סיפרו לי את זה, לא המצאתי דברים. ולכן צריך לשים קץ להתנהגות של חבר כנסת כזה קיצוני, ימיני, שהוא לא מקבל את הסטטוס קוו במסגד אל-אקצא, כי הוא רוצה לגרור את האזור, להבעיר את האזור. ולכן כולנו תקווה שבאמת נחיה כך עם מסגד אל-אקצא, שהוא מקום קדוש אך ורק למוסלמים. תודה רבה. תודה רבה.